כי 80% מהמרצים בבית הספר קיבלו מכתבי זימון לשימוע לפני פיטורים. אבל באוניברסיטה העברית אומרים שנת הלימודים תיפתח כסדרה. באולפן כתבתנו לענייני בריאות דקלה אהרון, בוקר טוב לך. בוקר טוב. זו הודעה עם שיניים, ההודעה של האוניברסיטה העברית? תראה, העובדות הן כאלה. 129 רופאי שיניים שמלמדים בפקולטה לרפואת שיניים בעין כרם קיבלו מכתבים לשימוע לפני פיטורים. 129 מתוך 164, זה אומר כמעט 80% מסגל ההוראה שמכשיר סטודנטים בשנים הקליניות קיבלו מכתבים כאלה. הצעד הזה באמת מעמיד בסימן שלה את פתיחת שנת הלימודים האקדמית בפקולטה הגדולה בארץ לרפואת שיניים. כמה פקולטות יש? יש בעין כרם, יש בתל אביב, יש בבאר שבע, אם זיכרוני אינו מטעה אותי. תראה, גם אם שנת הלימודים תיפתח, אנחנו בוודאי יכולים לדבר על פגיעה ברמת ההוראה וההכשרה של הסטודנטים. אנחנו שוחחנו עם יושבת ראש הוועד של רופאי השיניים שעובדים בהדסה, דוקטור יעל חורי. שנת הלימודים האקדמית הקרובה לא יכולה להיפתח אם יפוטרו כל הרופאים שקיבלו כרגע זימון לשימוע. כרגע יש לנו על השולחן 129 זימונים לשימוע של רופאי שיניים המורים בפקולטה לרפואת שיניים של השנים הקליניות ד' ה' וו' מתוך 164 רופאים. קרי, כי 80% מהרופאים הולכים להיות מפוטרים. עם כזו כמות של רופאים שיהיו מפוטרים, אין סיכוי לפתוח שנת הלימודים עם 20% מהמורים. ולכן שנת הלימודים במצב הזה, אם לא יקרה משהו שיפתור את הסכסוך בין הדסה לאוניברסיטה, אין מצב ששנת הלימודים יכולה לפתח. המצב הזה הוא בעצם מעין הכרזת שבית ספר לרפואת שיניים באוניברסיטה העברית הולך להיסגר. זה הבית ספר הכי חשוב במדינת ישראל של רפואת שיניים. בית ספר שמוציא את המורים ואת הפרופסורים הכי טובים בארץ ובעולם. אם הוא ייסגר, זה בעצם איבדון עצום לכל מקצוע רפואת השיניים במדינת ישראל. אז העניין הוא דקלה בעצם סכסוך בין האוניברסיטה העברית לבין הדסה? תראה, הרי יש כאלה שאומרים, מדובר כאן במאבק כוחות בין הדסה ובין האוניברסיטה העברית. האוניברסיטה מקבלת כסף מהמדינה על כל סטודנט וגם שכר לימוד. יש הסכם תקציבי ותיק בין הדסה לאוניברסיטה, אבל כעת יש מתח מסביבו. הרופאים שקיבלו מכתבי פיטורים אומרים שהם לא יגיעו לשימועים שלהם, הם גם מתכוונים להיאבק כדי להוציא צווי מניעה. הרי מעבר לכך, כמו שאמרנו, הפיטורים הללו עלולים לגרום לפגיעה בסטודנטים, ואני יכולה לומר לך שבקורסים מסוימים שנלמדים בפקולטה, כמו לדוגמה קורס רפואה משמרת, פוטרו כל המרצים. כל המרצים? כל המרצים בקורס. מעניין מאוד וגם מדאיג מאוד. עכשיו, את הבאת לנו פה תגובה של האוניברסיטה העברית, אני אקרא אותה. ברשותך, האוניברסיטה ובית החולים הדסה מקיימים מזה שנים רבות שיתוף פעולה פורה במגוון תחומים, כגון הוראה, מחקר, כוח אדם, תחזוקה וקרקעות, והאוניברסיטה מבטיחה ששנת הלימודים בפקולטה לרפואת שיניים ובפקולטה לרפואה תיפתח כסדרה. זה מה שאומרת האוניברסיטה. מה אומרת הדסה? לפני שאני אומר מה אומרת הדסה, אז תיקון קטן, יש פקולטות לרפואת שיניים באוניברסיטה בירושלים ובתל אביב בלבד. אין בבאר שבע. אין בבאר שבע. עדיין, מהדסה נמסר שבמסגרת תוכנית ההבראה, ההנהלה שלחה מכתבים לשימוע שלפני פיטורים לכ100 רופאי שיניים שעבדו במשרות חלקיות ושאינם סגל אקדמי, ובהדסה אף ציינו שלמרביתם של הרופאים יש קליניקות פרטיות. זאת אומרת, יש להם מאיפה להתפרנס. תודה, דקלה אהרון, ואיתנו דוקטור אורית הרמתי מהמחלקה לשיקום הפה, מרצה בבית הספר לרפואת שיניים בירושלים. בוקר טוב לך, דוקטור הרמתי. בוקר טוב, אריה. לפי התגובות שאנחנו שומעים, הכל בסדר. שנת הלימודים תיפתח כסדרה, מייעלים קצת, כלומר, יפטרו חלק כדי להבריא את היתר. בעיקרון, בשנים הקליניות אנחנו שומרים על יחס הוראה והדרכה אישיים ביחס של מדריך ל5 סטודנטים, מאחר והסטודנטים בשנים האלה מטפלים באנשים. אנחנו נגיע ליחס הדרכה של 60 סטודנטים למדריך, דבר שלא יאפשר לטפל באנשים תחת השגחה, וברור מאליו שבצורה כזאת לא נוכל לקיים לימודים קליניים. כלומר בעצם בית הספר לרפואת שיניים לא יוכל לתפקד. מה יקרה אז? מה יקרה אז? תיסגר הפקולטה, רוב רופאי השיניים יהיו מוכשרים מחוץ למדינת ישראל. דבר שלא יעלה על הדעת, ואני חושבת שהגיע הזמן שגם הוות"ת וגם ממשלת ישראל יעשו מעשה כדי להתערב בסכסוך הזה, שהוא נשמע מהצד אפילו ילדותי. הוא ילדותי, אבל הוא על כסף. אנחנו יודעים שלהדסה, דיברנו פה לפני כמה שבועות עם מנכ"ל הדסה, דוקטור קפלן, יש גירעון של מאות מיליונים. גם נדמה לי שמצבה של האוניברסיטה העברית לא הרבה יותר טוב. חסר כסף ככל הנראה.
הכסף הזה מצוי במערכת, הכסף הזה מועבר לאוניברסיטה העברית עבור הלימודים הקליניים של הסטודנטים בשנים הקליניות, איפשהו הוא נעצר באמצע וכולם מסירים מכך אחריות. הדסה מחכה לקבל את הכסף הזה ואנחנו סוג של שריר שהדסה מפעילה מול האוניברסיטה, כי אם נחשוב על כלכלית מה היא מקבלת מהנושא הזה, זה טיפה בים מבחינת הפתרון של הגירעון שלה. כל המשכורות של האנשים האלה הן מגוחכות, כמו שאמרתם, יש להם מרפאות שיניים מחוץ להדסה, פרטיות, כן. העבודה שלהם בהדסה היא בשליחות ולא מתוך רצון להרוויח כסף, מכיוון שזה בטל בשישים. ואתם, אני מבין, לא תסתמו את הפה, אתם תפעלו. אני מודה לך מאוד, דוקטור אורית הרמתי. תודה רבה גם לכם ושנה טובה. שנה טובה. ולסיום, חיים בן דור מקשיב כאן לכל הדברים הללו, אבל אתה רוצה להתעסק עם הבנקים דווקא הבוקר, חיים. הם עשו